ובערבים אין המנורה דולקת עוד. למות לא עושים דבר כזה, דבר כזה לחתוך, לא עושים דבר כזה לחתוך. והרגע הנכון לא יתקתק בשעונים, גם קדוש ונבחר יפריח לנו מולדת ערירית, קץ לא יהיה לתולדותינו, יהיה בסדר, סמוך עליי. כאשר העולם עייף ממני וכל עם לעצמו, אני מזריק 6 מיליון זיכרונות, עדיין קשה לעמוד נגד זה. העולם הזה, זוכרים? משנת 73. כי מה שיש הוא הנכון, כי מה שקיים הוא הצודק, כי מה שעכשיו הוא מה שטוב, ותמיד זה היה ככה. בכניסה לאריאל, עליה התבודדת, בונה לך עולם פרוש מן העולם. נטול פוליטיקה, תמיד התכחשתי לארץ הפראית שבה גדלת. גדר לפיתים, מזזת הבתים, תספור את הטייקון היפה והחנון, וקסם הספין והגדלת הפין, הכל אותו הספם על חשבון אותו העם. זה שלב אבולוציוני, אולי קואליציוני, שמגדיר ומסביר מה מגוני המעשה. זה בטח רק וירוס או שפעת כרונית, וממש כמו כולם גם אני מנסה.